נערכים לתרחיש רעידות אדמה בישראל. חברת אטלס סימולטורים פיתחה סימולטור נייד וחדשני לתרגול ושיפור המוכנות לרעידות אדמה. הסימולטור הנייד מגיע בקלות ללקוחות כגון בתי ספר, בנייני משרדים, מפעלים וכדומה, ובזמן קצר נפרס ומוכן לתרגול. התרגול בסימולטור מדמה סביבת אמת של כיתת לימוד, משרד או חלל עבודה אחר. הפעלתו של הסימולטור נעשית מתוך חדר בקרה מתקדם. מדריך מוסמך מקבל את המתאמנים. הסימולטור מותאם למתאמנים הנדרשים לכיסא גלגלים. ההדרכה והתרגול מתבצעים על פי הנחיות פיקוד העורף. אלו 3 התרגולות. תרגול ראשון, יציאה למרחבים פתוחים. תרגול שני, כניסה למרחב מוגן או חדר מדרגות. תרגול שלישי, התגוננות אישית בזמן רעידת אדמה.